עבר קטן יש לו לאדם, מסביעו רעב, מרעיבו שבע. אתה יודע מי זה השבע? שרואה אישה, ממשיך הלאה, מדפדף, זה לא מעניין אחי. לא שלי, לא מעניין, לא רוצה. הייתי זה לא מרדם, אמרתי לא. הייתי חייב לתת להם איזה, לכל החבר'ה שם, איזה בום בום. אמרתי לו, תשמע, אומר. אני מקווה לכל מילה שאני אומר. לא תשמעו את זה מרבנים הרבה. אבל אני אומר לכם את זה מעומק ליבי. היה שתיים בלילה. תביא לפה את האישה הכי יפה בעולם. הכי יפה בעולם. איך תחפש אותה? תביא אותה לפה עכשיו. ותגיד לי שבורא העולם מרשה לי. מרשה לי. כך, תעשה מה שאתה רוצה. הכל ביתר בדת ידע החרדית. אני אומר לך, לא נוגע, לא מתקרב, תעיף אותה ממני כמה שיותר מהר. נשמע לכם מזוי? ממש לא. וזה לא בגלל שאני צדיק. מחר אני חוזר לאשתי הביתה. אני מאבד את החברה הכי טובה שלי ב-25 שנים האחרונות. אשתי כבר לא תהיה יפה בעיניי. ואני רוצה שאשתי תהיה יפה בעיניי, כן. אם אני הסתכלתי על המפלצת שהבאת לי, נגעתי בה, התקרבתי אליה, כמה היא תהיינך? 10 דקות? אני לא אהנה מזה, זה, היום אני ברמה שזה מגיל אותי. אבל נגיד ותהיינה, 10 דקות אחי? אנחנו אומרים בצבא, לכל שבת יש מוצא שבת, נכון? עשת השבת חופשה, נהיית הגבר, חכה מוצא שבת, תפוס אותך, חכה, קציצות נעשה ממך. חזור הביתה, נשמה תאורה שלי, עכשיו תסתכל על אשתך בפרצוף. על האישה שהלכה איתך לאורך כל הדרך, גידלה לך את הילדים, על השותפה האמיתית שלך. תסתכל עליה, עכשיו תאהב אותה. היא כבר לא יפה, אחי. מי שבוגד הוא טיפש. לכן אלוקים אמר לך, תשמור על העיניים שלך, על מי שיש לך בבית, יש לך אישה טובה בבית, תשמור עליה שם. אל תחפש מה שיש בחוץ, אחי. לא תהיה מאושר. אני אומר לכם, אחים יקרים שלי, אני חוזר הביתה, הלב שלי נקי. הטלפון שלי בידיים של אשתי, אני נקי. אני לא מדבר עם מי שאני לא אמור לדבר. אני לא מדבר במילה אחת יותר עם האישה, מילה אחת יותר עם מה שצריך, לא מדבר. אני רוצה להיות בן אדם נקי. אני קם בבוקר, לא גנבתי מאף אחד, אני הולך לישון בלילה, לא גנבתי מאף אחד, ידיי נקיות, אני לא מיליארדר. אבל אוכל שיש לי על השולחן הוא שלי. זה האושר האמיתי.